עכשיו, השאלה שלך הייתה, איך חיים את החיים האלה כחיים? התשובה שלי היא ממש פשוטה מאוד. עושים כל מאמץ, ולא גם נואש, לחיות אותם כחיים, ולא להתפתות לפיתויי האינטלקט, או פיתויים מכל סוג אחר, אלא לחיות אותם בטהרתם. פיתויי הגוף, למשל, לא שייכים לעניין של פיתויים שאתה מדבר על הימנעות מהם. מה תלוי? אם אתה קורא פיתויי גוף לנהנתנות, למשל אותה, הייתי אומר, מגפה ששוררת כיום בחברה שלנו, שזה הגיע לממדים של סוג של פורנוגרפיה קיומית. אני מתכוון לא פורנוגרפיה מינית, כל האכילה והנהנתנות והכסף והדרדור לתוך איזה בוץ כזה חומרני, זה סוג של פורנוגרפיה. זה אני שולל לגמרי, זה בעיניי מוות בחיים. אבל אם אתה קורא למשל לצורות של אהבה, כולל אהבה מינית וכדומה, הרי זה לא גופניות בעיניי. הדברים האלה ניתנים לתרגום לרוחניות שרופה לגמרי. אבל